הסרטון למען כבדי ראייה, הפוסט הכירו חדש בקפה ותיק ביצירה מתאריך 16/10/2008. בואי נלך אל המקום שם בערה האש, לחקור לנו מעט מנת קיומה, שם נשב לפענח לנו זמן, בוא נשבה הרוח אשר הפיחה שערותינו המטלטלת. למצוא מסתור לזמן מחושף, על שעות סחרור שלנו בכיכר, ועל תחילית שגברה בסולמנו הפשוט, נלחין מנגינה ללא להג מפוטפט, ואיתה צמודים מעל העננים.